לא מכיר דבר כזה, אנחנו לא דיקטטורה. כן, בטח בעבודה. זה כתוב בחוזה ואתה חותם על זה שאתה לא יכול לדבר על השכר שלך. לא, האמת שאני לא יצא לי להתקל בזה, לא ראיתי דבר כזה. לא. לא, מעולם לא נתקלתי. האמת, כן, נתקלתי בנושא כזה, ויכול להיות שזה גם אולי טוב, זה אולי דיסקרטי, אני חושב, כל הסיפור הזה. אני הייתי עורך דין, אני עדיין עורך דין, אבל עבדתי במשרדים. בעיה כזה, היה די אסור לדבר על השכר. אני בעד שהכל יהיה בחוץ, אין מה לשמור מאחורי הקלעים דברים. מצד אחד זה, יש בזה משהו, זה גורם לשקיפות, שכולם יודעים את השכר, ומצד אחד זה יכול גם להיות לעבוד בעיה בין העובדים. יפה מאוד, זו הצעת חוק נהדרת. אין סיבה שאנשים לא ידברו בינם לבין עצמם, כדי להימנע מאפליות, במיוחד אם זה עובדים באותו דרג, אותו מעמד. זה לגיטימי, שכל אחד שמעריך את עצמו יותר, יחפש מקום עם יותר הכנסה. אני חושב שהצעת החוק הזאת צודקת, גדול. לאסור עליי לספר למישהו כמה אני מרוויח, זה נראה לי אידיוטי. העובדים לא תמיד מבינים את כל הפערים, או מה כל בן אדם עם איזה ניסיון בא, ויודעים להשוות רק את השורה התחתונה, לא יודעים להשוות את הכישורים או את האישיים של כל בן אדם ולדעת לשייך את זה לשם. וזה גם לא מתפקידם. עושים דיפרנציאציה בין עובדים. אם אני לא יכול לדבר וזה, אז אני גם לא יודע לאן אני מתקדם, מה יהיה שנה הבאה. אתה כל מחי באיזושהי תקווה שאוטוטו אתה תקבל את הרייז הגדול. ככה אתה כאילו, אם אתה היית יודע בדיוק את המספרים, יכול להיות שאתה מחליט לעבור למקום אחר, יכול להיות כל מיני דברים. כדי שלא יבואו אחרים וידרשו את אותו דבר או יותר טוב. לא לגרום לאינטריגות או כל מיני ויכוחים בתוך בצוות, כאילו לשמור על אווירה שתהיה אווירה פחות או יותר טובה. אם זה עוזר בפועל, זה לא באמת עוזר, כי אנשים כן מדברים על השכר שלהם, בייחוד שזה שכר שעתי. בשביל לא לחשוף את האמת, מה שנקרא, שלא ליצור מרמור בין העובדים, למה הוא מקבל יותר, למה הוא מקבל פחות, לפתוח איזושהי דלת למיקוח. זה לא מה שימנע התארגנות. זה מהלך שקורה כל הזמן, הקטע הזה של החשש מהתארגנות של עובדים. אין ועדי עובדים במשרדי עורכי דין. אין ועד עובדים, זה שתי דקות ואתה לא במשרד, אם אתה מתחיל לארגן יותר מדי טוב. אז אתה אומר, אם זה קורה במשרדי עורכי הדין, שאמונים על החוק וכל הדבר הזה, אז איך זה קורה בדברים אחרים? לא, אני חושב שזה קשור לכל אחד לכישורים ולהתאמה האישית של כל עובד לתפקיד. ואם יש לעובד בעיה, שיפנה למעסיק שלו ויגיד שהוא חושב שהוא צריך לקבל אחרת, כי הוא יותר טוב, כי הוא עושה דברים אחרת. תמת העיקרון דווקא איפה שיש ועד עובדים, אז אתה יודע, יחסית הוועד לרוב מסדר את זה. זאת אומרת, דואג שלא יהיו פערים גדולים בין העובדים בשכר וכאלה. האמת שאתם חושבים שאתם אומרים לי את זה ככה, אני חושב שאתם צודקים לגמרי. זה באמת מונע התארגנות. מצד שני, אבל גם אנשים מדברים, זה לא שאנשים לא מדברים על השכר שהם מקבלים בעבודה. מה שכן, זה יוצר מרמור יותר מאשר התארגנות, שאנחנו מדברים על השכר.